בא לי קיץ, שימי בגד ים זרקי את הטייץ, יעלום בשמש את נוצצת אייס, בדוק שבגדו קודם היית כלי טייס. בא לי שנשב בחוף, אתה פה לידי אני לא צריכה את הנוף, החום איתך גבוה לא צריך מנוף, השמש מסנברת אבל לא כמוך. כמוני? JBL שלי מעיף, השמש כמו אחות שלי נותן להקיף, אז למה מסתכלת עליי כמו חטיף? מכל הרטבים אני הכי חריף, אוהב את הסלסה. אתה עושה לי קצר בלב, איך הגוף עושה לי זרמים במים, זה מסוכן ביחד. הוא רוצה רק להתקרב, כמו ילד בי מתאהב בקיץ. סכנה! יש פה קרישה! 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 דמי tu cosita boni